שלום שלום, ברוכים הבאים לרגע של חינוך. יצאנו מפורים, חג של משתה ושמחה, שמחה ומשתה. יש בשנה שני פרקי זמן הפוכים מבחינת התודעה הנפשית. מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. מי שנכנס אב, ממעטים בשמחה. כמעט חצי שנה מפרידה בין החודש של השמחה, שמרבים בה בשמחה, לבין החודש שממעטים בו בשמחה. והשאלה היא, מה בתווך? מה המצב הרגיל? מה המצב הנורמלי? מה צריך להיות? שמחה או איפוק? כמובן, לא למעט, לא להרבות, מה צריך להיות בדיוק באמצע? הרב קוק כותב באחד מגורותיו שהמידה הגרועה ביותר, המזיקה ביותר, זו מידת העצבות. לכן, כאשר אנחנו עוסקים בחינוך, אנחנו צריכים להקפיד, הקפדה יתרה, שהילדים שלנו קטנים, תינוקות, קטנים, בינוניים ומתבגרים ובוגרים, יהיו בשמחה. הזכרנו, נדמה לי, באחת ההזדמנויות הקודמות, את מה שכתוב בספר החינוך, שאדם זקוק לשמחה בדיוק כמו למאכל ולמשתה. בלשון אחרת, השמחה זה לא לוקסוס, זה לא תחביב. השמחה זה דבר חיוני בדיוק כמו אכילה, שתייה ושינה. כך כותב ספר החינוך. ולכן יש מצוות רבות בתורה שעוסקות בשמחה. אומר ספר החינוך, למה? כי אדם צריך לשמוח. הוא חייב לשמוח. התורה מנתבת את השמחה הזאת לאפיקים חיוביים. אבל נקודת המוצא היא שאדם זקוק לשמחה. ומשום כך, הקדוש ברוך הוא חנן את הילדים הקטנים בשמחה טבעית. כי ילד קטן, אתה לא יכול להגיד לו, בוא נחנך אותך לשמחה. הוא קטן. מה שמצוי בצורה אינטואיטיבית, זה מה שמצוי בו. מה שלא מצוי בצורה אינטואיטיבית, זה לא מצוי בו. ולכן הקדוש ברוך הוא חנן ילדים קטנים במידה קדושה של שמחה. עד כדי כך שאנחנו מבוגרים מקנים בילדים. הם כל כך שמחים. אנחנו יום ככה ויום ככה, ואנחנו צריכים לעמול בשביל לשמוח. וילדים קטנים, השמחה אינטואיטיבית אצלם. כי הם זקוקים לשמחה. לכן הקדוש ברוך הוא נטע בהם את השמחה כשמחה טבעית. אבל, אנחנו יודעים, ככל שאדם, הילד הולך ומתבגר, האינטואיציות דואחות ומתחלפות בבחירות אישיות. במקום אינטואיציה, בחירה, אני צריך לבחור, אני צריך להחליט, אני צריך לקבוע. השכל צריך לנתב, וכאן נכנס המקום של החינוך לשמחה. ועל כך נדבר בימים הקרובים. יהי רצון שתשרה ברכה בעבודתנו החינוכית. שלום שלום.